אז הגיע אלינו קרוון חדש למגוון שדרוגים והתקנות. בואו תראו איתי מה עשינו לו פה. אז דבר ראשון, התקנו לו כאן מובר אוטומטי מלא, שבעצם זה מנוע, שתי מנועים שמוצמדים לגלגלים. ובעזרת השלט הזה אנחנו יכולים לשלוט בקרוון ולהזיז אותו איך שאנחנו רוצים. תזיז את הקרוון אחורה, קדימה, גם לסובב אותו לצדדים. זה בעצם עוזר לנו בחניות, בתמרונים, במקומות קשים, סובב בהם עם הרכב. אני יכול לשלוט בכל הקרוון עם שלט. בנוסף, התקנו לו כאן בתא הקדמי של הקרוון תחנת כוח, שהיא בעצם מערכת אגירה עוצמתית במיוחד של 4.6 קילוואט של חברת זנדור. אתם יכולים לראות כאן את התחנה מותקנת, והתחנה הזאת בעצם מספקת לו חשמל לכל הקרוון. בואו איתי תראו מה התקנו לו פה על הגג. על הגג של הקרוון התקנו לו שתי פאנלים גדולים שנותנים טעינה קבועה לתחנת כוח דרך השמש. בואו ניכנס לבפנים, אני אראה לכם עוד כמה דברים. דבר ראשון, התקנו לו כאן מבחוץ פס לד לכל אורך הקרוון שנותן יופי של תאורה בלילה. בואו ניכנס. יכולים לראות את הקרוון. את המערכת שבחוץ חיברנו לו ללוח חשמל הראשי של הקרוון באמצעות מפסק מחליף אוטומטי. ועוד שדרוג נוסף, נרים כאן את המיטה. הקרוון בא עם מכל מים קטן של 50 ליטר מקורי, הגדלנו לו בעצם למכל נוסף של עוד 100 ליטר שמתחבר ביחד עם המכל הקיים. אז כל בעלי הקרוונים, אם אתם מחפשים שדרוגים, התקנות, תוספות, אביזרים, מוזמנים לפנות אלינו, המספר בפרופיל.